אנחנו באיצטדיון רמת גן, איצטדיונה הביתי העונה של מכבי פתח תקווה, מה שהיה איצטדיון ביתי שנים רבות של מכבי תל אביב. שום בית מכבי תל אביב לא מקבלת כאן, לא הרבה קהל צהוב בא לכאן בעקבות ההצלחות במרכאות האחרונות של מכבי תל אביב. הנה בא כדור הקרן, כאשר שירן גני נכנס מצוין, הצליח לברוח מהשחקן שהיה קרוב אליו ולהגיע אל הכדור הזה כדי לדחוק אותו חוצה. הנה הריצה של יני, מגיע מצוין אל הכדור אבל שולח אותו מחוץ למסגר. ישראלביץ' אתר, מחפש את בוסקלו, בוסקלו כמעט מגיע לכדור הזה, ויציאה מצוינת של לבקוביץ', לוקח את הכדור בזמן. בוזגלו עושה כבר את התנועה, מיכה הולך ישר על אתר, בוזגלו מתפנה למסירה מאחור, מקבל את הכדור, לא מצליח לעצור אותו, ויש כאן כדור עונשין לזכות מכבי תל אביב. שריקה חד משמעית של אלון יפת. תשמע, הוא עלה... אני חייב לראות את זה עוד פעם, אני לא רואה שום מגע. בבקשה, תראה אם יש מגע. תכף, לא ראינו את זה עכשיו טוב, אני לא רואה שום מגע. עכשיו אתר כובש את השער הראשון של מכבי תל אביב. 100 נקודה הלבנה. לבקוביץ' לא מצליח לעצור את זה. בבחורה שלו בעונה שעברה הוא עצר פנדל של רעננה. אבל את הביתה הזאת הוא לא מצליח לעצור. עכשיו מכבי תל אביב, פתח תקווה צריכה קצת יותר להיות נחושה, והנה זה בא כאשר שטראובר יוצא ומכשיר בפנדל בצד השני. שטראובר הולך עם הרגל השמאלית קדימה ועם הימנית הוא מפיל, עושה את העבירה. ועכשיו זו עם מכבי פתח תקווה שתלך לנקודה הלבנה. והוא לא מחטיא גם את זה, בעיטה חדה, חזקה. ואורי אוזן נותן למכבי פתח תקווה את השוויון. שטראובר גרם לפנדל, לא הצליח לעצור אותו, ואנחנו בשוויון אחת. מיכה מציל את הכדור הזה, אבל בעצם מספק מסירה לבן חיים שעובר עכשיו לצד ימין. גולן חותר פנימה, בן חיים ילך דווקא על אופציית השער. רעיון לא רע, וגם ביצוע לא הכי גרוע שבעולם. כמובן הכי טוב זה שזה נכנס למסגרת. דקל רוצה את הכדור כדי לנהל את המשחק שוב. את הביצה הזאת ואת הביטה הזאת. בן חיים עשה את העבודה, זנבר קלקל אותה, אבל היה מהלך יפה. אין דגל, בוזגלו נכנס ומופעת ועוד פנדל. בוזגלו עושה את זה שוב, ושוב מכבי תל אביב תלך אל הנקודה הלבנה, ושלושה פנדלים במחצית אחת. זה אני לא זוכר. זה פנדל, אני אומר לך. מכבי תל אביב יכולה לעלות כאן ל-2-1. וואו, הכדור פוגע בעמוד, ומכבי תל אביב מחטיאה פנדל. בקל, דמרי. דמרי יופיע את הכדור הזה. וואו! עומר גולן, הוא ידע שעם התנועה שלו הוא לא יוכל להסתובב ולעצור את הכדור. ניסה את המספרת. ניסיון יפה, אנחנו אוהבים לראות את זה, אין שער. בוזגלו, ישראלביץ' בא לידו, בוזגלו מנסה לטווח את השער והולך החוצה. ועכשיו ההזדמנות של דמרי וזה נכנס! עומר דמרי! דמרי עכשיו מכין כדור לטל בן חיים. בן חיים הולך עד הקו. ושטראובר איכשהו מצליח להוציא את זה. שוב אנחנו רואים חוסר ביטחון, הרבה בעיות בהגנה של מכבי. אבל שום דבר עדיין לא גמור כאן. הנה כדור שהולך לאתר, ואתר מפציץ את השער וכובש. בוזגלו מבשל, אתר משווה ל-2-2.
שער שני, והשחקנים של מכבי פתח תקווה מרימים את הראש וחושבים, עשינו הגנה יפה מאוד עד עכשיו, איך זה שאפשרנו את המהלך הזה? ובהילוך החוזר אתם תוכלו לראות חדירה יוצאת מכדור טוב של בוזגלו. בוזגלו נכנס, פנדל! לא להאמין, אבל מכבי תל אביב מקבלת פנדל שלישי במשחק הזה, וזה שוב בוזגלו. וזה יהיה כרטיס אדום לקובי גנון. והכדור הולך אל המשקוף. מכבי תל אביב מחמיצה פנדל שני. הנה עוד סללום. ואבו ענזה מחכה לכדור, וזה נגמר בכדור קרן בלבד. איזה שחקן ענק, עומר דמרי. הנה באה השריקה של אלון יפת כדי לבשר שבמשחק רווי הפנדלים הזה אין הכרעה.